נכון, אנחנו תמיד מנסים לנחש מה המלחין או המלחינה מתארים במוזיקה שלהם? אז במקרה של הפנטסטית של ברליוז, אין בכלל מקום לספק. ברליוז כתב את הסימפוניה כיצירה אוטוביוגרפית, המתארת באופן מובהק למדי הזיות של אמן מאוהב תחת השפעת אופיום. וכן, היו שמועות שהמלחין עצמו היה תחת השפעת הסם כשכתב אותה. הסיפור הוא כזה. ברליוז, או האמן ההוזה, מדמיין שהורג את אהובתו, מקבל עונש מוות, נאלץ לצפות בהוצאה להורג של עצמו, ולאחר המוות הוא מוקף במכשפות ושדים. ואיך זה בא לידי ביטוי במוזיקה? ברליוז כתב בדיוק מה היא מתארת בכל אחד מחמשת הפרקים. קודם כל, כדאי לשים לב לנושא הזה מהפרק הראשון. אידי פיקס, ברליוז יצר נושא מוזיקלי, החוזר על עצמו, הוא מגלם את דמותה של האהובה הבלתי מושגת. במרש ההליכה לגרנדום בפרק הרביעי, אפשר לשמוע את עריפת הראש של האמן, שרגע לפני הוא נזכר באהובתו והמוטיב מופיע שוב. בפרק החמישי, בהלוויה שלו, אפשר לשמוע גם את צחוק המכשפות בכלי הנשיפה מעץ, וגם את השלדים הרוקדים בכלי הקשת. ברליוז בעצם מלחין חלום. כפי שאנחנו יודעים, בחלומות הכל יכול לקרות. ברנשטיין סיכם את זה בצורה הטובה ביותר. הפנטסטית היא למעשה היצירה הפסיכודלית הראשונה. אתה לוקח טריפ ומסיים אותו צורח בהלוויה של עצמך.